ראית את בכתר? אני מחפש אותו כבר שעה. איפה הוא? לא היה צריך להגיע. חזיר יבלות הזה, אני לא תופס אותו כבר גם כן שם. זה חזיר זה, זה קרנף! בבי, זה נמר חברבורות! נמר חברבורות, בבי, זה בבום! אם תרשו לי, אני רוצה להיות הראשון בקטע הזה. באיזה קטע? בקטע שהכנו. שוטר ספיד. הכנו קטע? הכנו איזשהו קטע. זה המרוץ המצב שלך. ריקי, הקטע שלך עוד יגיע, הוא יצחק על הרדת הגיל, לא צריך לצחוק כבר עכשיו, רגע! אני מבקש מכל ההורים של החטיבון, שכחו מהערב הזה אחרי זה, בסדר? יאללה, בוא נמשיך. איפה אני? אפשר להמשיך עם הקטע שהכנו? עם הקטע שהכנו. שאם יורשה לי אני רוצה להיות ראשון בו. כן. זה בסדר אצלך? כן. עם אשתך? תבין לכולנו, אבל... טוב, מי אמר אדום עלי? אדום עלי. אני אתן לכם פה איזשהו רקע, באמת, ישבנו כל השבוע, איזה כל השבוע, הוא היה בצבא, ואני עם פורים וזה, ולא ידענו מה לעשות. אמרנו, בוא נה, מה יכול לעשות את החבר'ה? נו, אני סתם אעשה חיקוי שלך. נו, נגמרת לי הבטריה, יאללה. אז אמרנו, דיפ כל אחד על השני. אתה זוכר שדיברתי לך על איזה קטע לפני הפעם? אני לא זוכר, אני מקווה שאתה זוכר. אז זה זה. רגע, אבל אמרנו שאתה מכבד את האור וזה פה בלגן כאלה כמו ביד אליהו. זה בוקו ובוקו בגרמניה, אני מכיר את הסיפור הזה. Thank you.
סבל אותנו בחזרות, וזה לא קל כמו שאתם רואים. אורן, בואי. לבמה, לבמה. בלי בגדים. יא
מה אתה צורק, אורן מגן? עמדת פה. קודם כל, לפני שאנחנו ממשיכים, כמובן שזה ערב עם הרבה פרסים והרבה זה, אני כמו דודו טופז, זה באמת מגיע לזה, אין לי זמן, אין לי זמן, אבל לא חשוב. ושנייה לפני זה, גבי אפללו, רוני שטייזר, גבי אפללו אמר לי שאם אני לא עושה חיקוי שלך, הוא נותן לי מכות בכדורגל ביום רביעי. עכשיו ברור שאם אני עושה חיקוי שלך, אז הוא ייכנס בי בכדורגל וככה כניסה, אתה יודע, מאחורה וזה. אבל מצד שני, אני לא איתך, אני לא מתעסק, אדוני. אז תאמין לי, דוד נתן, אל צריך כמוך משדרות, אני יכול להביא. זה רוני שטייזר בכדורגל, בחור חביב של עצמו, אבל על המגרש הוא לא מכיר אף אחד. ידרני, קל לכם לעמוד שם מאחורי, נכון? ידרני. זה מה שאלה אמרה לי. כאילו, עשיתי כאילו, אני מעביר את הזמן. אני מבקש מכל אחד לזוז לי פחות, כי יש פה איזה ריקוד של קבוצת מורה שהיום היא בי"ב ומצטרפת. מצטרפת לכל חברים. וכמובן משתמשים פה בכל הסיפור הזה שנקרא פיירופי חדש וזה. וואלה, חנה, מי זה חנה שאלה? בתחלוב? ציפ, זה שאלות קשות, תאמין לי. די, כנראה, סתמיד מאחורי הקלעים, אחרי זה נסתכל עכשיו תומע, אבל אני לא אמרתי כלום. אז קבוצת מורן, בבקשה. אני מבין, נכון, את מה שהולך פה?
כל אחד מהם קיבל הביתה. אני מאוד מקווה. נראה, קיבלנו סלים שלוש מתנות כמה דיסקים. עכשיו, אנחנו, אתה יודע, אמרו דוד, אמרו בני מישק מטומטמים וכל זה, אז אמרנו, בוא נארגן משהו זה, חשוב שיהיו חגים בקיבוץ, חשוב שכולם יהיו ביחד. אני באמת רואה פה, טענו, באמת מחיאות כפיים לכל מי שהפיק את הערב הזה בארגן, רוני שטל על הצוות, הוא רב פה, וכל מי שעזר אתמול, ובאמת, כיף שעוד יש חגים כאלה בכפר עזה, וכיף שכל הבני מישק חוזרים, טענו. בקיצור, אחרי שהתחלפנו לכולם, אנחנו רואים כאלה את הפרסים לעצמנו. יש פה כמה... הנה, הנה המספרים. הם בתור השקית. רגע, לחוץ. מזל שפרט לצופק, כי הוא מכיר את זה מהשכונה. איזה מספר יצא מפה? נו, תציג לו. דני כנר, סתם. לא רק שהוא היה אמור לעלות פה ולעמוד איתנו וזה, כי התביישנו וזה, אז עכשיו הוא גם לא עומד פה, הוא עומד שם וצוחק ומופריע. אני ארים פה עכשיו איזה פתק, באמת אני לא יודע של מי הוא, אבל אני אזרוק אותו לפח, כאילו, נעשה כזה קטע. אז אל תגידו שזה לא הוגן, כי באמת לא ידעתי של מי זה. 157, מי זה? מי? אני. טוב, אז בוא נלך על פרס ראשון. מצלמה... אופה! אנחנו לוקחים פה על מצלמת... ערוץ הקניר, אתה נמד? אני לא... באמת, כאילו, אתם נראה לכם שאני קצת אופסט עכשיו אולי, אבל באמת, אלה אמרה לי שיש פה מצלמה, אני פתחתי, יש פה פחית פפסי. המספר הזוכה הוא 151. אוי, איזה מספרים. אתה יודע מה, בוא נעבור ישר לדסקים. היא אמרה לי עוד לא לזרוק את זה, אני פתאום נזכר, כי זה מצלמה. עליי את עובדת. דיסק ראשון! מה, אתה... לא, אני יודע את השם, זה רץ לי גם גרספי. לחששות פה מאחורי הקלעים. מספר 84! מי זה? רוני שטיינזמן, אני לא... רוני שטיינזמן על הבמה! מה, לא הבנתי את הראש, רגע. אני לא זוכר. טוב, זה כנראה... זה באמת לא פרסה שלה, פרסה של מרגלים. בקשר למצלמות שלנו, אז עכשיו בטעות נפל לי. יש פה פרסים לזוכים בתחרות התחפושות. בידיים נמצאות שתי מעטפות, אחת למקום הראשון, אחת למקום השני. באמת אנחנו מבקשים מהאנשים לבוא לבמה כדי שנראה את התחפושות, כי הן באמת יפות ובאמת שוות. וכבר דיברנו על כמה אנחנו רוצים, קיבוץ כמו פעם, שדוד צועק, ליזי בואי טובה, ליזי בואי, בואי. ובכלל, אתם יודעים, קיבוץ כמו פעם. אז אני מבקש לבוא לבמה כמו שפעם היו באים לבמה. מקום שני. אה? בסדר, אני זוכר, עכשיו אבל גילית שכאילו אני לא קורא את השם במעטפה, אלא יודע אותו יפה. בסדר, אבל יש פה פרסים באמת יפים, זה עכשיו מה שראית, את השמרצן כאילו. מקום שני,
אמנון צפירה וקארל צפירה. אתם מתבקשים לבוא לבמה. מה? באנגלית, זה 3 יחידות עם יהודה קאפ, אחרי זה אנגלית. מה, רק אל תגידו לי שמתחתנים עוד פעם עכשיו שני אלה. יאללה, תראה מה יש לו ביד. לא יודע, זרקו אותי למעלה, אני לא יודע מאיפה עלית אפילו. שוקו קנה כלב נחייה כי הוא עיוור, לא יודע.